בספרי החסידות והמוסר כתוב שחייב האדם לעבור ניסיון לפני שהוא עולה למדרגה רוחנית חדשה. מכיוון שמדרגה רוחנית חדשה זה מעלה גדולה מאוד, בפרט שאדם זוכה בעולם הזה לעלות ממדרגה למדרגה, זה מאוד נחשב וחשוב בשמיים עניין העלייה. ועל כן מנסים כל אדם לפני שהוא עולה למדרגה חדשה. ומה הניסיון? הניסיון זה ניסיון הביטחון. לכן מראים לפעמים לאדם, שאנחנו מרגישים שמראים לנו, שמשהו מהעולם הזה נאבד לנו, כביכול איזה ביטחון שבטחנו בעולם הזה נאבד לנו, צריך לדעת באותו רגע שזה ניסיון מאת הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, תפתחו בי שאני אשמור עליכם, ואני אתן לכם את הכוח לעבור את המציאות הזאת שאתם צריכים לעבור. הביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא, זה הניסיון שלנו לפני העלייה למקום חדש. לכן אומר רבי נחמן, למה הדבר דומה? אדם הולך על קרקע מוצקה, והוא צריך להיכנס לתוך ים, לתוך מים. כל כניסה למים זה תחושה של חוסר ביטחון. לכן, לפני העלייה, תמיד מעבירים אותנו את הניסיון הזה, ואז כשאנחנו מרגישים את החוסר ביטחון, עד רבה. העבודה שלנו זה להתעצם, להתחזק בתוכנו ולהגיד, אין עוד מלבדו. מי ששמר עליי עד עכשיו, הוא ישמור עליי גם לאבא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.